שמי קולט ריימונד, אני מנהלת מתנס בחברה למתנסים ביישוב פרדס חנה קרקור. רציתי להוסיף לעצמי כלים לעבודה. אני עובדת ביישוב שקלט גלי הגירה מאתיופיה וגם מחבר העמים וקווקז, וחשבתי שהידע שיש לי הוא לא מספיק כדי להבין את האוכלוסיות, ולכן הגעתי ואני חושבת שמצאתי תשובות מתאימות. הבחירה ברופין הייתה אחרי מחשבה מאוד מאוד עמוקה, ובסופו של דבר מה שהכריע זה באמת הנוחות של המקום. אני גרה במכמורת בעמק חפר. בנוסף לזה שמעתי דברים מאוד טובים על רופין מבחינה אקדמית. הנושא מאוד מעניין והוא מיוחד לרופין, כי לא לומדים אותו באף מקום אחר, וזה נתן לי תשובות די טובות למה שציפיתי. אני חושבת שכל הגישה שלי בעבודה עם האוכלוסיות המיוחדות, כמו שאמרתי, הקהילה האתיופית, קווקז וחבר העמים, השתנתה. כי היום אני מבינה את נתוני הרקע שהם הגיעו מהם, ולא רק שזה השתנה אצלי, זה השתנה גם אצל צוות העובדים שלי, שמאוד נתרמים ממה שאני הבאתי מהלימודים, מהמצגות שהכנתי, מהחומר שקראתי. אני חושבת שזה נתן להם כלים יותר טובים להבין את האוכלוסיות, ואנחנו גם רואים את התוצאות בשטח ובעבודה עם הקהילות. אני מצאתי פה חברים חדשים שהם לא רק חברים ללימודים, אלא חברים גם בחלקם ממש לחיים. אנחנו שומרים על קשר, אנחנו מטיילים ביחד, מעדכנים אחד את השני בדברים רלוונטיים לנושא של הלימודים, אולי עוד נלמד ביחד משהו. נוצרה כאן אווירה ממש ממש טובה וחמימה, גם עם המרצים, גם עם הסטודנטים, ואני ממש ממליצה לכל מי שרוצה ללמוד באווירה כפרית, אינטימית וטובה וגם מקצועית טובה, באמת לבוא לרופין. זה היה מאוד חשוב לי לקבל איזה ידע אקדמי ואיזה בסיס אקדמי לדברים שאני עושה אותם בפועל. מה שהיה חשוב לדעת, שכל הדברים שעבדתי וראיתי אותם בשטח, המחקר הוכיח, היה מין הוכחה שזה באמת מה שקורה בשטח. מבחינה אקדמית אני חושבת אחרת היום. אני מסתכלת על דברים מכיוונים אחרים היום בגלל הדברים שאני לומדת כאן. אני למדתי שאין רק רובד אחד לדברים, שיש המון, ואני חושבת שבהחלט הרמה האקדמית זה ממש מאוד מאוד גבוה. והיחס של המרצים היה מאוד מאוד אינדיבידואלי, מאוד אחד מול השני, מאוד בגובה העיניים. הגירה זה משהו עולמי שהוא דיבר עליי תמיד, לפני כ3 שנים. לפני כ3 שנים ששמעתי ברופין נפתח מגמה בכלל חדשה שלא היה קיים בארץ, מאוד שמחתי, כי זה יכול להשאיר את התחום שאני עוסקת בו. הרי המדינה הזאת נבנתה מקליטה, מעולים מכל המדינות. זה היה תחום מאוד חסר מבחינת אקדמית להבין מה עובר. כולנו עולים חדשים, היינו עולים חדשים, בני עולים חדשים. מה עובר לעולה שהוא מגיע לארץ חדשה, גם אם זה מאגר פליט, פוליטי, כלכלי או עולה חדש. בתפקיד שלי אני מסתכלת בזווית אחרת את המעמדי הגירה, עלייה מאתיופיה למשל. אני מסתכלת עליהם מה עובר, זה יכול, זה נתן לי כלים איך להתמודד עם כל מרויין ומרויין שהוא מגיע להתראיין אצלי באיזה מצבים. אני יכולה להבין אותו, אני כבר לא אומרת וואו זה בגלל זה, אין לי דעות קדומות. אני חושבת שהם מתחילים את זה.